מאוהב, חלק א', פנים לכיוון ההתקדמות, מתחילים ברגל ימין, שניים לפנים, שניים לאחור, כפיפה לאחור, סיכול ונקודה, ממשיכים בשמאל, לפנים ולאחור ולפנים, משקל משקל, סיבוב שמאלה. קטע ראשון ביחד, 3-4, שניים לפנים, שניים לאחור, כפוף וסכל ונקודה, ממשיכים בשמאל, לאחור ולפנים, משקל משקל, סיבוב שמאלה. החלק הזה חוזר פעם נוספת, כשההבדל הוא שבסיום יש לנו משקל משקל וסיבוב ימינה במקום שמאלה. 3-4, פעם שנייה, 3-4, כפוף לאחור, חזור נקודה, 1-2, לאחור ולפנים, משקל משקל וסיבוב לימין. אנחנו ממשיכים חלק שני, לפתוח ולסכל, חצי סיבוב, מסיימים עם הפנים החוצה, ימין ופונים שמאלה ונכנסים פנימה למרכז המעגל, פסיעה בימין, נקודה בשמאל, פסיעה בשמאל, אצבעות ימין ליד שמאל עם הצלבת ידיים. מכאן אנחנו פותחים, מסכלים, מסתובבים סיבוב שלם בשני צעדים עם יד ימין למעלה, וסיבוב נוסף בשתי צעדות צ'צ'ה כששתי הידיים למעלה. עד לכאן ביחד, חלק שני, 3-4, לפתוח ולסכל וחצי סיבוב פנים החוצה, לפנות למרכז המעגל ולהיכנס אצבעות ליד ולפתוח ולסכל וסיבוב בשני צעדים, צ'ה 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 וצ'ה צ'ה צ'ה. ממשיכים לקטע הבא כשהידיים עדיין למעלה, אני מראה, משקל משקל וימין שמאל ימין, משקל משקל שמאל ימין שמאל, ומסיימים עם הפנים לכיוון ההתקדמות. 3-4, משקל משקל ימין שמאל ימין, משקל משקל שמאל ימין שמאל. חלק אחרון, חלק ג', אנחנו פותחים ומסכלים החוצה, חוזרים ומסתובבים למרכז המעגל, ו7-8 צעדת חילוף ביחד, 3-4, פתח סכל, 3-4, 5-6-7-8 צעדת צ'צ'ה. ומכאן ברגל שמאל כפוף לפנים, פנה שמאלה, צה החוצה, צ'ה צ'ה צ'ה, כתף ימין החוצה, רק את זה, שמאל, 3-4, שמאל, 2, לפנות ולצד שני, והחלק חוזר, פתח, סכל, 3-4, 5-6, ימין, שמאל, ימין, שמאל, 2, 3-4, 5-6, שמאל, ימין, שמאל. מאוהב עם המוזיקה, בבקשה. על חלום שבעבר, ובתוכי ידעתי שנוהב. הבטחתי לך תמה, טבעת זהובה, לקחת את ידיך מחייו. הגשם כבר פסק, החותמי מאופק, האופק שוב נושק לעננים. הקשת שמעל מחייכת לענן, ולפי צלילי פעמונים. מאוהב, אוהב אותך כשיר שלא נגמר. רציתי רק לדעת אם נראה את הזריחה לשמש של שעות להבה. הרי את כבר יודעת כי לעולם לא מאוחר לשבור את כל חוקי האהבה. הפרח שבגן גם הוא אוהב אותך, ולכבודך נושרים עלי זהב. ואת כמו חוגה סובבת חטובה, קולחת בתוכי כמי נהר. אוהב אותך כשיר שלא נגמר.